על בתי החולים בישראל ומוטיבציה בבתי החולים, ואני מדבר על כל המחלקות, על מחלקה פנימית, על מיון, על אחיות סיעודיות כמובן, מלכות העולם, המלאכיות של העולם. תקשיבו, מה שאתם עושים בבתי החולים זה בלתי יאמן כי יסופר, ואני בתור אזרח אומר לכם תודה. אני מצדיע לכל מנהל מחלקה, לכל אחות ולכל אח, לכל איש ניקיון, שיודע לנקות את הפיפי של אחרים, כי אם לא ננקה את הפיפי, מישהו ייפול, וחטפנו איזה משהו נוראי, או זיהום, או מחלה, או איזה נפילה, או משהו אחר. כל הכבוד לכם. כל אחד מכם, אני יודע, מחויב בצורה בלתי רגילה. ולא בגלל האקרדיטציה. אז בסדר, מדליית האיכות, אקרדיטציה, קיבלנו מדליה. לא בשביל זה. בשביל האכפתיות. בשביל להרגיש את המקצוען. בשביל לבוא ליום עבודה ולראות שאתה משתפר עם הזמן ונהיה יותר טוב. ואתה עושה שירות יותר טוב, כי היום כל בן אדם שבא לבית חולים זה לקוח, זה לא כמו פעם. ואם אנחנו לא נשמור על הלקוחות שלנו, הלכו לבית חולים אחר, הלכו לבית חולים אחר, אין פרנסה, מקצצים בכוח האדם. אז העולם השתנה ואתה חייב להיות שירותי. אתה חייב לחייך ולהגיד שלום ומה נשמע, ואני אעזור לך, ובוא אני לא אזרוק אותך למחלקה אחרת, אני אטפל בך, אל תלך לשום מקום אחר. זה שירות מתוך אכפתיות. מתוך אהבת אדם, ובשביל לגמור את היום ולהגיד עשיתי, השתדלתי. היה לקוח אחד היום, היה חולה אחד, עבוד, לא יודע, מפוחד, לחוץ, הרי שבן אדם בא הוא גמור, שבן אדם בא לבית חולים הוא גמור. פוגש אותך במחלקה, את אומרת לו בעיניים טובות, יהיה בסדר, תן לי לטפל בזה. והוא מקבל תקווה וביטחון וכל החיים שלו באותו רגע משתנים, ואת זה אף אחד לא ייקח לך. את הנתינה המטורפת בשירות. גישה טיפה שונה, לנשום, להרגיע, תדאגו לעצמכם. זה עולם משוגע שבו לפעמים אתה מקבל מכות בעבודה, אם אין לך איזה משטרה במיון בכניסה. זה עולם משוגע. אנשים לחוצים, הפתיל קצר והחיה יוצא. תחזיקו מעמד. אתם עושים תפקיד שליחותי מהמדרגה הראשונה. בטלוויזיה, כן מיטות, אין מיטות, כן תקנים, אין תקנים. מי שעושה באמת את העבודה זה אתם. מי שלא ישן בלילה זה אתם, ואני אגיד לכם יותר מזה, אתם הגיבורות שלי. אתם הגיבורים שלי. כשאני ערן קם בבוקר ומחפש כוח, וממי אני אשאב את הכוח, אני מדמיין בראש אחות סיעודית. אני מדמיין בראש אח בחדר מיון. אני מדמיין בראש כל בן אדם במערכת המדהימה הזאת שנקראת בית חולים, שאם את יכולה, אז גם אני יכול. ואם את לא מייללת, גם אני לא מיילל. כל הכבוד לכם. אני אומר לכם, אתם השראה להמון אנשים כמוני. תודה רבה וגדולה. תחזיקו מעמד, לזכור לחייך ולנשום ולחדש כל הזמן את הסבלנות, כי אין לך מושג מה עבר על בן אדם שהרגע נכנס למחלקה. שמרו על עצמכם, אוהב אתכם, ביי ביי.